שלום לכולם. טוב, אתם בטח סקרנים לדעת איך מעלים סרטונים ליוטיוב. בשביל זה עשיתי את הסרטון הזה. אז אתם תראו עכשיו דרך מאוד פשוטה. קודם כל להיכנס ליוטיוב. למי שאין משתמש לפתוח, למי שיש מאוד פשוט. לוחצים על אוקיי, עכשיו טוען. עכשיו רוצה לעשות מחר קבצים מהמחשב, ופה אתם הולכים לסרטונים שלכם. יש לכם פה הרבה סרטונים, כאילו למי שיש אמורים לראות לכם סרטונים. רגע, הנה רגע, יש פה פשוט סרטונים שלי. הנה, נגיד הסרטון הזה, לוחצים עליו פעם אחת, לוחצים אחרי זה open, עכשיו הוא מעלה את הסרטון. עושים כותרת, מוחקים את מה שיש פה, עושים מה שרוצים, נגיד איך להעלות סרטונים, סתם. פה בתיאור אתם כותבים תיאור הסרטון, מה שאתם רוצים, אם אתם רוצים להוסיף דברים, סתם, זה לא חשוב כל כך. הטגים גם לא חשוב. אחרי שאתם עושים, אתם לוחצים שמור שינויים. פה קודם כל צריכים שהסרטון יעלה, אני פשוט לא חיכיתי, אז צריך לחכות שהסרטון יעלה. עושים מידע בסיסי, פה הגדרות מתקדמות שהוא צריך, מידע בסיסי כותבים מה שאמרתי לכם. גם קטגוריה אתם יכולים לבחור, סתם, תוכניות, ספורט, מה שבא לכם. פה בהגדרות פרטיות ופרסום אתם עושים, אם אתם רוצים שכולם יראו את זה, אנשים שיש להם את הקישור והם לא רשומים יכולים לראות את זה, או רק אנשים שאתה בוחר יכולים לראות. וכאילו אני מעדיף ציבורי, כי אז ככה יש יותר קריאות. אחרי זה בסוף עושים שמור שינויים. רגע, אני אעצור את זה בינתיים, נחזור את זה. חזרנו. אוקיי, אחרי שעשינו את זה, אוקיי, עשינו סרטון, יש לי פה את הסרטון, זה סתם, זה לא באמת הסרטון. פה אני אעשה שמור פה, רגע, קצת בעיה. בתיאור אתם צריכים לכתוב משהו, נגיד ללא, בגלל שאין לי תיאור, אני לוחץ על ללא, אני כותב תיאור, שמור שינויים, כל השינויים נשמרו. עכשיו פה אתם רואים העלאה הסתיימה, הסרטון שלך יוצג בשידור חי בכתובת. עכשיו אתם נכנסים לפה ומראה לכם את הסרטון. זה הסרטון, זה הסרטון, ככה אתם עושים. ואז אם אתם רוצים לראות את הסרטון שלכם לפניכם, ישר בלי לחפש, לוחצים על השם שלכם, הערוץ שלי. עכשיו יש לכם פה את כל הסרטונים שלכם, אבל את זה עכשיו נוצאים זהו. אוקיי, תודה שצפיתם. ביי.